ערב טוב לכולם. אנחנו היום נדבר על טיפול בשמנים. השמנים שאני מדברת עליהם היום זה שמנים של דוטרה. כל מי שיזמין אתכם נמצא בדוטרה, אפשר להיות בדוטרה, רק אם אתה חבר בדוטרה אפשר לרכוש, רק אם אתה חבר בדוטרה. כך שבסיום ההרצאה כל אחד מכם יפנה למי שיזמין אותו כדי לעשות את הרכישה, ואני ממש אשמח בשבילכם. קשה לי במסך הגדול. אני ממש אשמח בשבילכם שיהיה לכם, כי כל אחד מאיתנו היום זקוק לבית מרקחת טבעי לבית. אנחנו שומעים יותר מדי דברים. אני חושבת שרובנו איבדנו אמון במערכות, ואני חושבת שאין לנו צורך בהם. כשבן אדם יודע לטפל בעצמו, זה הדבר הכי נכון. מעבר לזה, אני רוצה להגיד לכם שאני מלמדת מטפלים, ומה שאני מלמדת זה את הצורך ללמד אנשים לטפל בעצמם. לא להיות במקום שמטופל נהיה עבד שלך ל-20 שנה ו... לא מפסיק להגיע אליך ואתה עולה לו יותר ממשכנתה. התפקיד שלנו זה באמת לעזור לאנשים לטפל בעצמם. כשאני אדבר על השמנים ואני אציג שמות של שמנים ואת היכולת שלהם, אין לי אחריות לגבי אותו שמן מחברה אחרת. אז מאוד חשוב שתיקחו את זה בחשבון. אז אני בטוחה שאתם יודעים מי הזמין אתכם לערב הזה, ואחר כך גם אתם תעבירו את הסרטון לאנשים, ואנשים יראו אותו. אז אני אגיד גם לכל האנשים שהסרטון הגיע אליהם. אם תרצו לרכוש את השמנים, תפנו למי ששלח לכם את הסרטון. מה קורה לנו כשאנחנו עושים את זה? אחד, אנחנו הופכים להיות חברים בדוטרה, ומי שיזמין אותנו יעזור לנו, ואז אנחנו לאט לאט משלמים פחות ופחות ופחות על השמנים שאנחנו קונים. ואני מאחלת לכולכם שיהיה לכם בית מרקחת פרטי שלא יעלה לכם כסף. אז בואו ניכנס ישיר לשמנים. קצת על דוטרה, זו חברה שמפיקה שמנים ברמה מאוד גבוהה, מאוד טהורה. ומאפשרת לנו לקבל תמלוגים. השמנים מגיעים בבקבוקונים של 10 מיליליטר, או בקבוקונים של אחות, וכל אחד מהם יש לו את האיכויות שלו. מה זה שמנים אתרים? שמנים אתרים הם אתר, הם לא שמן, הם אתר. כולם מכירים את התפוז, שלוקחים את הקליפה, מקבצ'ים אותה, ויוצא לנו שפריץ ששורף בעיניים. זה אתר. למה בכל זאת קראו לזה שמנים? כי גם הם צפים במים, על המים, כמו שמנים. אבל זה לא אומר שזה שמנים. לצד השמנים האתרים יש להם, יש לנו שמן נשא, כמו שמן קוקוס, כמו שמן אבוקדו, כמו שמן חמניות, כמו שמן זירה ענבים. אלה הם שמנים, והם שמנים נשאים, אנחנו משתמשים בהם ובקרמים לעזרה בהרכבת פורמולות של שמנים אתרים. אוקיי, איך אנחנו משתמשים בשמנים האתרים? זו הקדמה, אני אשתדל לעשות את הקצרה. אנחנו משתמשים בהם בהערכה או במריחה. בשמנים של דוטרה אנחנו יכולים בחלקם הגדול להשתמש גם בבליעה. אנחנו יכולים להשתמש בדיפיוזר, אנחנו יכולים להשתמש במבער, אנחנו יכולים להשתמש במכשיר עדים בחדר, קרים, חמים, מה שאתם רוצים.
והמטרה היא שהשמן יחדור לדם. בהערכה הוא חודר דרך מערכת העצבים, אבל הוא מגיע גם לדם. מהדם הוא מגיע לעיברים. במריחה דרך האור הוא מגיע לכלי הדם ומגיע לעיברים. זאת אומרת, בכל מקרה, לשמן יש תכונה, לאתר יש תכונה שהוא חודר אל כלי אדם. אוקיי? איך אנחנו מרכיבים את השמנים? לפעמים אנחנו מרכיבים אותם בשפריצר. אני פותחת אותו, שמה בו שמן נשא, ולתוך זה אני מכניסה 4 עד 10 טיפות של שמן אתרי. זאת אומרת שכשאני קונה כזה בקבוקון, הוא מספיק לי גם לשנים. אני לא רוצה לשקר לכם, לי הוא מספיק לחודש, כי אני לא מחשבנת לטיפות, אני לוקחת ואני מטפטפת לי ככה ולא סופרת. יש שמנים שאני סופרת. מה שאני מאחלת לכם זה באמת שלא תספרו. כי זה יהיה לכם זול, זה יהיה לכם אפשרי, זה יהיה לכם נגיש. אז אם אני שמה את זה בשפריצר, אני יכולה לשים את זה גם על מים, אני יכולה לשים את זה גם על מים עם קצת אלכוהול ולעשות מבושם. יש לנו רולרים. אנחנו קונים רולרים ריקים, ממלאים אותם בשמן נשא. אמרתי לכם מה עם השמני נשא, אנחנו אוהבים בעיקר את שמן קוקוס של דוטרה. מה מיוחד בו? הוא לא מקריש. הוציאו ממנו את הרכיב שגורם לו להקרשה. הוא לא לבליעה, הוא רק למריחה. אוקיי? אז ברולר כזה של רוז, אולי יש 10 טיפות של רוז, אולי רק 5. בשמנים דין פרוטה כדין 100, טיפה אחת תעשה לכם כמו 100. זאת אומרת, טיפה אחת יכולה להשפיע המון, ולמה? כי טיפה אחת של רוז, תחשבו, אמא שלי הייתה עושה, זכרונה לברכה, ריבת שושנים. טיפה אחת של רוז צריך בשבילה אלפי עלי כותרת. זה קל להוציא מתפוז, זה קל להוציא מלימון, צ'יק צ'אק יוצא לי ימית שם, אבל גם זה הרבה בשביל למלא בקבוק של 30 cc. אז תארו לכם מה קורה עם עלי כותרת של רוז או עם עלי של לבונה. זה צריך קילוגרמים, או לבנדר, זה צריך קילוגרמים בשביל להוציא את האתר משם. אתם תראו את זה כיבש, אבל אפשר להוציא משם אתר. אוקיי? הנכדים שלי גם הביאו לי כאלה בקבוקונים, הם נסעו לחול, אתם מכירים? לסבתות שלנו היו כאלה, גם אני היום סבתא, הביאו לי כל מיני יפי פיים, גם בזה אנחנו יכולים למלא, ולטבול ולמרוח על עצמנו כבושם. כשאנחנו מורחים, זה גם חודר דרך המקום שמרחנו, וזה גם עולה אל תאי הערכה. השמנים משפיעים גם תודעתית וגם פיזית. השמנים זה חומרים כימיים. אנחנו נושמים אותם וזה עושה הבדל בגוף. זה מניע תהליכים בגוף. אז זו הייתה ההקדמה, ורק בנושא הזה של ההקדמה, האם יש שאלות? ואיך משתמשים וכדומה. לפני שאנחנו נכנסים לנושא של היום. אני מבינה שאין שאלות? אני רוצה לשאול. בבקשה. האם את יכולה לפרט עכשיו או שבהמשך על השמנים הנשאים, מתי את השתמשת עם מה?
מתי אני משתמשת של מה? אני עם איזה, כן, עם איזה שמן, לרוב, לדוגמה, שמן ענבים או שמן זית או כל שמן אחר. שמן זית הוא שמן מאוד מייבש, אז אם אני רוצה לייבש מקום או לחזק עצמות, אני משתמש בשמן זית. שמן קוקוס של דוטרה הוא מאוד נעים, הוא מאוד נוח, הוא... אז אנחנו לרוב משתמשים בו. שמן זירי ענבים אם אתם רוצים. אין לנו בדוטרה, יש בחנויות טבע, לא תמיד אני סומכת שזה באמת שמן זירי ענבים. זה יכול להיות כל מיני שמנים וכותבים לנו עליהם שהם שמן זירי ענבים. גם את השמן זית אני לא קונה בסופר, אני מחפשת מי מייצר את שמן הזית. כי היום גם עובדים עלינו בזה. זאת אומרת, חשוב מאוד שתשתמשו בשמנים שאתם יודעים שזה השמן. אבל במיוחד לגבי הזית, דעו לכם שלמשל לאקנה או לדברים כאלה שאני צריכה לייבש את העור, אני אשתמש בשמן זית. הוא לא משמן, הוא סופח שומנים והוא מייבש עור. הוא גם נהדר לשיזוף. ומי שלא מפחד מהשמש, הוא פנטסטי. אוקיי, שאלות נוספות? אין לנו. טוב, אז בואו נדבר. על שמן שקדים, הייתי שמחה אם תגידי שתי מילים. אני לא אוהבת אותו ואני לא אדבר עליו. בכלל, בכלל, אני לא אוהבת אותו. לא בעיסוי, לא בפורמולות, אני לא אוהבת אותו. וואו. אז אני לא אדבר עליו, אבל אתם יכולים לקרוא עליו כאן. בבקשה. הוא גם מאוד מלכלך, הוא משאיר ריח נוראי לכל המעשים על הסדינים, אני לא אוהבת אותו. אוקיי, תודה. אוקיי? אבל שוב, כל אחד ומה שהוא אוהב. עכשיו תקשיבו, על כל השמנים האלה הנשאים, יש לכם המון חומר בקרה. אז אתם יכולים לחפש. בואו נתחיל. אתם יודעים מה הבוקר אני אומרת, מה אני אלך להגיד, אני אף פעם לא מתכנן את הרצאה הזאת. אני אומרת, מה שיצא ממני, יצא ממני. אבל נגן לי בראש, אני גננת בעברי. נגן לי בראש, שכח, ענק קטן שכח לסגור הדלת. הצטנן המסכן וקיבל נזלת. מי לא הכיר את השיר הזה? מי שלא מכיר את השיר הזה לא גדל בארץ, אוקיי? אז אנחנו רוצים היום לדבר על מחלות חורף ומערכת החיסון. מה זו מערכת החיסון? מערכת החיסון קודם כל זו מערכת שהיא הכי חזקה, הכי חזקה, וחשוב לי להגיד לכם את זה, כשתינוק נולד. ומספרים לכם שאוי, התינוק נולד והוא בטח תורה רגיש וצריך לתת לו חיסונים כדי שהוא לא יסבול מהעולם הזה. אז לא, מערכת החיסון שלו היא כל כך חזקה שאם בן אדם מבוגר מפעיל את מערכת החיסון הזאת שנמצאת בבלוטה שנקראת בלוטת התימוס, אם הבלוטה הזאת מתעוררת לכוח שהיה למערכת החיסון כשהתינוק נולד, זה יהרוג את הבן אדם. זה פשוט יהרוג אותו. תינוק נולד עם מערכת חיסון פי מיליון חזקה משל אדם, משל... בואו נגיד משל בן אדם בן 20. לילדים יש מערכת חיסון חזקה. מה יכול לשבור לנו את מערכת החיסון? אז אמרנו שכתבתי ספר, אני אגיד לכם ככה בצניעות, מי שאין לו את הספר פרייר. הספר הזה, יש בו את כל הערכים הרפואיים, כולל כאב פה, כאב שם וכאב באי שם, קרע פה, קרע שם וקרע באי שם,
וכולל התאים וכולל חיידקים וכולל וירוסים, כל אחד מדבר על התודעה שלו, נשים יותר. אבל אין דבר שאתם לא תדעו מה התודעה שמנהלת את המחלה, כי התודעה שלנו היא שמנהלת את החולי או הבריאות. מה מנהלת מערכת החיסון? מה שמנהלת מערכת החיסון זה החוסן שלי, העוצמה שלי, האמון שלי בעצמי, הביטחון שלי בסביבה. זאת אומרת, מה יכול לקלקל לילד קטן את התפקוד הטוב של מערכת החיסון שלו? אובדן אמון באמא. כל זמן שהילד מאמין באמא, והאמא מאושרת וטוב לה, מערכת החיסון שלו תהיה נהדרת. תינוק חולה כשהוא רוצה לספר לאימא על החולי שלה, על הבעיה שלה. אז כשתינוק חולה, אני שולחת אנשים להסתכל במה כתוב בספר ולטפל באימא שלה. אוקיי? אז החוסן שלנו תלוי באמון שלנו בעצמנו. החוסן שלנו תלוי ביכולת שלנו להגיד, ככה אני חושב, ככה אני רוצה, ואיש לא יכול להזיז אותי מדעתי. זה לא קורה להרבה, ולכן לא, גם לא הרבה בריאים. הדבר הראשון שמתקלקל כשאני לא עושה את מה שאני רוצה, או שאני לא מרוצה ממה שאני עושה, או שאני נאלץ לעשות, הדבר הראשון שמתקלקל זה בלוטת התריס. אז מי יש לנו כחלק ממערכת החיסון? יש לנו את תאי דם הלבנים, יש לנו בלוטות לימפה בצוואר, במפסעות ובעוד מקומות. הרבה פעמים אנחנו רואים אותן נפוחות, הבלוטות האלה פשוט זה כמו איזה כלא צבאי. הן פשוט אוספות את כל החיידקים ושם נלחמות בהן. אז כשהן נפוחות, לא להיבהל, פשוט לטפל בהן. איך אנחנו נטפל בהם? בואו כבר ניכנס לשמנים. זאת אומרת, שיש לי בעיה בבלוטות, ואני רואה גם אצל ילדים, כלומר, אצל ילדים המון פעמים אנחנו רואים כאן בצוואר את הבלוטות מתנפחות, ואימהות נבלות, מה, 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 מה. חבר'ה, טיפה שמן קופאי בה. ואז אני יכולה לקחת קף של שמן קוקוס, לשים בו 4-5 טיפות קופאי בה, ומהדבר הזה, למרוח לו. אני יכולה גם לקחת רולר, לשים בו שמן קוקוס, לשים בו 5 טיפות קופאיבה, 3 טיפות לימון, ומהדבר הזה כל פעם למרוח. זה נכון גם לפצעים במפסעות, או התרגשות של בלוטות לימפה וכדומה. מאיזה גיל אפשר להשתמש בהם, בקופאיבה ובלימון? איכשהו נולד. אני לא אשים עליו ישיר, עליי אני אתפתף את זה ישיר, אני אבלע את זה ככה, אני אפתח את הפה ואשפוף את זה לתוך הפה. אבל לתינוק, אני אקח את הדבר הזה, אני אשים, אמרתי לכם, דין פרוטה כדין מאה, אני אשים שמן קוקוס, ואני אשים 3 טיפות מזה, 3 טיפות מזה. אני יכולה גם לטפטף לו מסביב לסדין שהוא ישן, לטפטף לו כמה טיפות. לוודא שהוא לא שם את הראש לכיוון הזה, או לא נשכב על זה. אני יכולה לשים לו דיפיוזר בחדר, אבל בדיפיוזר אני לא אוהבת לשים קופאיבה. מה אני כן אשים בדיפיוזר כשתינוק מכוער? אני אשים את הלימון. אני אשים תפוז. אני אשים טיפה אורגנו. אני אשים טיפה ג'ינג'ר.
עכשיו, כמה אני שמה, אנשים שואלים אותי, כמה לשים בדיפיוזר? מי זוכרת שהייתי אופיר? יש לו מערכון, ככה וככה וככה וככה. אז דין פרוטה כדין מאה, אז אל תבזבזו 100 טיפות. אבל אפשר לשים 3 טיפות, 4 טיפות, אם יצא לכם 5, לא קרה שום דבר. הילד מריח את זה. זה כבר חודר לכלי הדם דרך הערכה. אוקיי, אז דיברנו על לחזק את מערכת החיסון. האורגנו הוא אנטיביוטי, הוא ממש אנטיביוטיקה. אז לילדים אני אשים אותו בדיפיוזר. למבוגרים, כדי לחזק את מערכת החיסון, אני אשים טיפה בכף של שמן זית. את זה אני אגיד להם, תערבבו בכוס מים ותשתו. זו האנטיביוטיקה שלכם. ואני מרשה לכם לקחת את האנטיביוטיקה 3 פעמים ביום, 4 פעמים ביום. למשל, אורגנו, אני לא אטפטף ככה לפה, אני אסרף. לא אורגנו, ולא קינמון, ולא תימין. יש שמנים שאנחנו נזהר מהם. אוקיי? אבל רוב השמנים מאוד ידידותיים. את יכולה לחזור על האורגנו עם למבוגר, איך אפשר לעשות את זה? כף של שמן זית, טיפה אחת של אורגנו, את זה לערבב בכוס מים ולבלוע. אוקיי? ולקוע, כן. עוד דבר שמאוד עוזר לחזק את מערכת החיסון זה ג'ינג'ר, שמן ג'ינג'ר. אני יכולה גם לשלב ביניהם. ולשים טיפה מזה וטיפה מזה, בכוס של מים ולבלוע. סופר אנטיביוטיקה. אוקיי, אז כאן דיברנו על מערכת החיסון באופן כללי. אנחנו רוצים לדבר על מחלות חורף. כי בחורף הכי קשה לנו. לא שאין אנשים שמקבלים שפעת בקיץ, בחייכם. השפעת לא מבדילה ממש בין קיץ לחורף, היא מבדילה בין תודעה לתודעה. אבל לרוב זה קורה בחורף, ולמה זה קורה בחורף לרוב? יש פחות אור, לא רק מסכים שחורים, יש פחות אור, יש יותר חושך, יותר קר לנו, אנחנו לא יוצאים מספיק החוצה, אנחנו לא רואים את הים, אין לנו מספיק שמש. מה שעושה דיכאון, בסקנדינביה למשל, ובארצות הקור, אחוז המתאבדים הוא הגבוה ביותר. זאת אומרת, חורף מוביל אותנו לדיכאון. מוביל אותנו להתרגזויות. מוביל אותנו לכעסים. מה נתן לנו הקדוש ברוך הוא לכבוד החורף? הוא נתן לנו פירות הדר. כדי לשמח אותנו. אז מאוד חשוב בדיפיוזר, בבית, לשים תפוז, לשים לימון, ואם יש לנו מישהו מאוד כעסן, לשים אשכולית שנשמור לו על הכבד שלו, שלא יארס לו. גם כדאי לכם להגיד לו, כך כך תריח קצת אשכולית, תשתה 2 טיפות. חבל על הכבד שלך, חבל על הכיס מרה, אנחנו לא רוצים אבנים. ואם הזכרתי אבנים, אז יש לנו את הלימון. שוב, זה קורה יותר בחורף, כי אנחנו יותר כועסים, אנחנו יותר עצבנים מהקור. והלימון מפרק אבנים. ומכיוון שזה של דוטרה, אנחנו יכולים, תודה למחמאה, אנחנו יכולים לבלוע את זה, אנחנו יכולים לשים את זה בשתייה, רצוי שהשתייה לא תהיה חמה מדי, ואם היא חמה, אז תחזיקו אותה קרוב לאף, ועד שאתם יכולים לשתות ממנה, תריחו.
שוב אני אגיד, ערכה, בליעה או מריחה, זה יחדור לכלי הדם. עכשיו, מהדרים אין לנו מה לפחד, הם שמנים מאוד עדינים. אם ניקח אפילו כל שעתיים שתי טיפות, לא יקרה לנו שום דבר, ההפך הוא הנכון. אתם יודעים, יש גם אנשים שהם כותבים לי בעיר, אני עם צרידות, אני לא יכול לדבר. היה איזה רב לפני יום כיפור שמישהו פנה אליי, בעירה, הרב שלנו צריך לעשות את ה... לשאת את התפילה ביום כיפור, ונגמר לו הכל לגמרי, מה עושים? זה היה בערב קודם. אמרתי לו, כל שעה שיקח טיפה קופאיבה וטיפה לימון, ושיבלה את זה. אתם לא מתארים לעצמכם איזה ברכות שקיבלתי. אז מישהי כתבה כאן גם ג'וניפר, גם ג'וניפר שייך להדרים, ג'וניפר יותר יקר, ג'וניפר מאוד מחזק את הכליות. כאשר אנחנו בדיכאון, מה שנחלש זה הכליות. הכליות הן כוח החיים, דיכאון זה אובדן של כוח חיים. ואז אם אנחנו לוקחים מהג'וניפר, אפשר בבליעה, אפשר במריחה, אפשר גם וגם וגם, כן? במריחה למותניים, בגב מאחורה, לחזק את הכליות, והלימון הוא זה שיפרק אבנים בכליות. אוקיי? הג'וניפר יעשה להם, פשוט ייתן כוח. מה עוד ייתן לנו כוח בחורף? ויגרום לנו להיות יותר בריאים, הערכה המדהימה הזאת. שרק אני פותחת אותה, אני מתעלפת מהריח. זו ערכת הרגשות. חובה בכל בית, חובה לכל ילד. שוב אני אגיד, התודעה מנהלת לנו את החולי. כדי שאנחנו לא נצטרך לתפל, לטפל בחולי, אנחנו צריכים לעזור לעצמנו להיות בתודעה בריאה. אני לא אקרא לה חיובית או שלילית, בריאה. אנחנו צריכים לראות את האמת. אז בערכת הרגשות יש לנו הרכבות מאוד נבונות שעבדו עליהם כימאים גאונים. פשוט גאונים, והכינו לנו בקבוקון שמשפר את השמחה שלנו, בקבוקון שמשפר את המוטיבציה שלנו, בקבוקון שעוזר לנו לסלוח, בקבוקון שעוזר לנו לנחמה. ווואלה, כמה אנשים במדינה שלנו היום זקוקים לנחמה. כמעט שאין בית שאתם לא אמורים לבוא אליו עם רולר ששמתם בו קוקוס ושמתם בו קונסול שהוא לנחמה ושמתם בו שיר לשמחה. משהו שינחם, שיאפשר גם בימים הקשים האלה לעלות חיוך. זה קשה לעלות חיוך בימים האלה, קשה. אבל זה לא יעזור לנו אם גם אנחנו נמות. אז רצוי מאוד לשמור על עצמנו, שיהיה לנו את הכוח לעזור להם. עכשיו, איפה אני שמה את הרולר? אני מביאה להם מתנה? הנה, ככה אני עושה עם הרולר. אני שמה לי פה, אני שמה ברקות. שוב, אני שמה לי כמו בושם במקומות שהדופק, אנחנו יכולים להרגיש אותו בדפקים, אוקיי? ואז הדפקים פשוט מאפשרים לאתר גם לקפץ, כדי שאנחנו גם נריח ואנחנו גם מרוחים, אוקיי? אז הדבר הראשון באמת כדי לחזק את מערכת החיסון, זה לחזק את מצב הרוח, להוציא אנשים מהדיכאון. וזה נורא פשוט בחורף להיכנס לדיכאון, על אחת כמה וכמה
במציאות שאנחנו חיים בה היום, ואני לא יכולה להגיד שזה רק במדינת ישראל. שאלות עד כאן? בעירה אמרת שזה נקרא ערכת רגשות, נכון? נכון. זה כבר מובנה, זאת אומרת אם אני רוצה לקנות, ככה זה נקרא. כן, אפשר גם לקנות אותם ביחידים, אבל ככה זה נקרא במובנה. יש עוד ערכה שמאוד חשובה, זו ערכת ילדים. שוב אני אגיד, הילדים סובלים מאימא. בדרך כלל כי אימא סובלת מאבא. אבות, תהיו טובים לאימהות של הילדים שלכם, כי הבריאות שלהם תלויה בבריאות של אימא. זו ערכת ילדים. כשאני אתן את זה לילדים, אני אתן להם להריח, ואני אשאל אותם מה מוצא חן ביניהם. מה יש לנו בערכה? יש לנו בקבוקון שיהיה לילד יותר יכולת ללמוד. יש לנו בקבוקון ש... שוב, אני... למה הוא לא יכול ללמוד? למה הוא לא יכול? כי הוא בדיכאון. כי החוסן הנפשי שלו לא חזק. כי אימא שלו אולי סובלת בבית והוא צריך לשמור עליה. ואולי סובלת בעבודה והוא צריך לשמור עליה. ויש לנו טינקר, שזה שהמחשבה תיפתח. איך אני יכול לפתוח את המחשבה? איך היא יכולה להיות צלולה? רק אם אני רגוע. יש לנו, הכתום הזה הוא פשוט מדהים. עכשיו כשאני אומרת לכם ערכת ילדים, כולנו ילדים. גם אני משתמשת בה לעצמי. זה נקרא ברייב, זה אומץ, חזק, אני חזק, אני אמיץ. אמרתי, החוסן הפנימי שלנו הוא תחושת החוזקה הפנימית שלנו. היא התחושה שאני חסין, שאני עומד בפני כל הקשיים, ש... stronger, להיות יותר חזק, ויש לנו כאן עוד, אתם תוכלו להסתכל על זה באתר, אתם תוכלו לשאול את מי שצרף אתכם. חשוב מאוד להחזיק את הערכה הזאת בשביל ילדים גדולים, שזה אנחנו, ובשביל הילדים הקטנים. אז אלה ערכות, שוב שאני אגיד שצריך גאונות של חיוואים שהם ספציפיים לנושא הזה, להרכיב משהו כזה שיעשה את ההבדל. עוד דבר שאני משתמשת בו הרבה עכשיו בחורף, זה רולר שנקרא פסטנס. להוריד את המטה. אפילו לפני שנפגשתי איתכם, שמתי לי ככה, אני מפרסמת את זה. חבר'ה, אני לא משתמש בשום בושם. אני תמיד לא אהבתי פסמים. אבל אלה הפסמים, ושיהיה לכם ברור, אלה הפסמים המקוריים. באלה הסבתות של הסבתות של הסבתות שלנו השתמשו. כל הפסמים היום זה חיקוי כימי רעיל שמוכרים לכם אותו בהמון כסף. אלה הפסמים. אפשר לשים אותם גם על הראש. אתם מרגישים שנאמר שורף לכם השביל כי מישהו עצבן אתכם בבית, עלה לכם לחץ הדם, הנה פסטנס, שימו על הראש. אני לא פעם אומרת לעשות עיסוי ראש עם השמנים, כשיש לחץ, כשיש עצבים, לשים כמה טיפות ולעשות עיסוי ראש, אפשר גם אחרי מקלחת, אז בכלל אתם צריכים פחות שמנים, פשוט לשפשף את הראש עם שמנים. את הלינק לאתר, שואלים את מי שיזמין אתכם, הם יסבירו לכם הכל, אוקיי? אז סיפרתי לכם שאני שרתי לי היום את השפן הקטן, שכח לי לסגור את הדלת, לכולנו קר. והדבר הראשון שאנחנו מרגישים זה נזלת.
מי ירגיש את הנזלת, ככה, פתרונת מהספר, זה שמרגיש שהוא מבזבז זמן בכסף. אז נורא קל להיות פתאום קמצן בחורף, כי אתה בדיכאון, אתה לא יודע אם יהיה לך כוח בקיץ לעבוד וכדומה. אין לך גם כוח לעבוד כמו שעבדת בקיץ, אבל הכל עובר, חבר'ה, גם החורף יעבור. אז כשאני מרגיש שאני מבזבז זמן, כי הייתי הרבה מתחת לשמיכת כרוך, ומבזבז כסף, אני מקבל נזלת. מה אני אעשה לנזלת? מה שאני עושה לנזלת, מחר בבוקר אני אהיה מאוד בריאה. אני לוקחת מהקופאיבה, אני מורחת לי מסביב לעצמות, לחיים, עצמות הסינוסים. ולמי שיש בעיה עם אימא שלו, שלא סובלת אותו, שהוא חושב שהיא לא סבלה אותו כשהוא היה קטן, הוא לוקח והוא מורח גם בעורף. גם לתינוקות, לדלל את זה בקצת שמן קוקוס, לתינוקות, למרוח את זה על העורף. למה על העורף? מישהו מדבר איתי. למה על העורף? בעורף יש לנו סינוס שקשור לקיבה. הנזלת, אנחנו מושכים אותה והיא יורדת לקיבה. ואז אנחנו רואים אצל תינוקות נזלת בצואה. אנחנו רואים שהם רוצים להוציא את זה עם שיעול והם לא יכולים. מה עושה הקופאיבה? הקופאיבה לוקחת כל דבר קשה, כל דלקת שהתקשתה, כולל גידול, שזה דלקת שהתקשתה. זה ממיס, זה הופך את זה לנוזל. ברגע שזה נוזלי, זה משתחרר. אז יש לכם את הנזלת הזאת שנתקעת ולא יוצאת וחונקת, אבל אם תשימו את הקופאיבה, היא תישאר נוזלית כמו בהתחלה. זאת אומרת, בתקופה הזאת, כל אחד צריך שיש לו, שיהיה לו שלוש קופאיבה בבית. אז אני לא יכולה להגיד את זה על שמן אחר, אולי, אולי על אליקריסיום, אבל אני מניסיון יותר עם הקופאיבה. עוד שמן שמאוד חשוב, כשיש לנו נזלת, כשזה מתחיל, לפני שהגענו לשפעת, גם אחרי שהגענו לשפעת, זה תרכובת מאוד חכמה שנקראת אונגארד. באונגארד יש גם הדרים ויש גם שמנים שהם מחסנים עוד יותר, שהם יותר אקטיביים, וזה שמן חובה. היום הנכדה שלי הגיעה לכאן והיא מקוררת. הדבר הראשון ששמתי בדיפיוזר לידה זה את האונגארד וג'ינג'ר. את יושבת? תריחי. את צריכה לצאת מסבתא יותר בריאה. דיברנו על נזלת. בואו נראה אם יש לנו כאן מה עוד. אפשר לשאול שאלה? כן, בבקשה. אמרת שבכל בית חשוב להשתמש, להחזיק ערכת תינוקות. מאיזה גיל לתינוקות, או שזה לא משנה? לא, ערכת רגשות, אמרת. לא תינוקות. רגשות. השמנים נכונים לכולם. לתינוק אני אשים פשוט פחות, כי האור שלו יותר עדין, אולי הוא רגיש, אבל לנכדה שלי, מה שאנחנו עושים, אני אגיד לכם, עושים פאץ' טסט. שמים פה טיפה, שמים פה טיפה מהשמן שאני רוצה, מישהו מדבר איתי, חבר'ה, תעשו מיוט. שמים פה טיפה, קוראים לזה פאץ' טסט. אני עושה טסט. אם זה שורף לו פה, זה לא נעים, או לי, או לכל אחד, אז אני אדלל את השמן. בסדר? בדרך כלל לבנדר ועץ התה, הם תלילים ולא צריך לדלל אותם, ושוב, לא חייבים לשים על הילד, אפשר לשים לידו, אפשר לשים מסביבו, אפשר לשים בדיפיוזר, אפשר לשים במכשירים האחרים לעידוד, אוקיי? אז בעצם כשאנחנו מדברים כבר על נזלת, אנחנו מדברים על מערכת הנשימה. מערכת הנשימה קשורה לשאיפות שלנו ולנשיפות שלנו.
למה אני שואף בחיים? ומה אני רוצה לנשוף? לנשוף זה להעיף מישהו, זה לעשות פוף, עופו לי מפה. גם אפצ'י, זה עופו לי מפה. גם שיעול, זה עופו לי מפה. כמובן שאני נותנת לכם שתי מילים מתוך הספר, יש על זה עוד הרבה. אז כשאנחנו מדברים על, על האף, דיברנו מה אנחנו נעשה עם נזלת. אם יש לנו פצעים, גם הקופאיבה יעביר את הפצע. ודיברנו על, על איפה אנחנו נמרח, אנחנו נמרח סביב הסינוסים. מי שמתמלא בנוזלים של הנזלת, זה הסינוסים. כדי שהם לא יהיו מלאים, אנחנו צריכים גם להריח שמנים וגם למרוח את עצמנו, כדי שזה לא יהיה שם חזק, שזה לא יהפוך לקשיח, שהדלקת לא תהפוך לקשיחה, כי אז היא תהפוך לאינפקציה. אוקיי, למוגלה בעברית. מוגלה זה, דלקת זה לא דבר רע. דלקת זה כוח שבא לכבוש את החיידקים ולהעביר אותם לבלוטות הלימפה, להעביר אותם לכלא. מתי זה נהיה בעיה? כאשר זה נהיה כרוני וזה מתקשה, ואז זה הופך למוגלה. ולא פעם אנחנו רואים גם מצבים של סינוזיטיס שזה הפך למוגלה. אז כבר אמרתי לכם איך לטפל בזה. אז לדיפיוזר אנחנו ניקח את הג'ינג'ר, אנחנו ניקח את האונגארד. אני פשוט מסתכלת כאן על השמנים שיש לי, את הטימוס. אני גם אוהבת לשים את הבלנס. עכשיו בלנס זה גם כן הרכבה. בלנס אני אוהבת למרוח על המחשוף וגם לשים בדיפיוזר. הבלנס מציל אנשים מהתקפי לב. היום צריך את זה בכל בית. שיש לחץ בחזה, לחץ בשמאל, לרוב זה מהקיבה. אבל למען הסר ספק, יש לשים את זה על המחשוף, ומה שהוא עושה לנו, הוא עושה לנו בלנס. הוא עושה לנו איזון. אז גם הערכה שלו מהבקבוק, גם הערכה שלו בדיפיוזר, גם מריחה שלו על המחשוף, אתם תרגישו מהר מאוד את ההבדל. הוא פשוט משחרר סטרס. ובחורף יש לנו יותר סטרס. פוליפים. יש מישהו שסובל מפוליפים? כאלה שסותמים את האף? אל תצביעו, אל תצביעו. חבר'ה, פוליפים בדרך כלל יבואו לאנשים שלא דוברים אמת. אולי הם מאמינים למה שהם אומרים, אבל לא. גם בן אדם שכל הזמן האף שלו סתום, לא, אין שם אמת. גם אם הוא מאמין שמה שהוא אומר זה אמת. או לחלופין, הוא מאוד כועס על זה שהוא חי בין שקרנים. ילדים יספרו לי על ההורים שלא מדברים אמת. אז פוליפים, וזה נורא עצוב שהיום אני שומעת שלילדים יש פוליפים, אוקיי? אז גם פוליפים. הם היו עושים ניתוחים לילדים קטנים, לא לעשות ניתוחים, לא לעשות, יש לכם שמנים, לא לעשות ניתוחים, לא שקדים, לא פוליפים, לא לעשות ניתוחים. וכל מי שרוכש את השמנים של דוטרה ונמצא בקבוצות שהוזמנתם פה, יש לכם את העזרה שלי. אני נמצאת בשביל להמליץ לכם, אוקיי? אז גם לפוליפים שנמצאים באף, גם כן המריחה הזו של הקופאיבה, של הלימון, אני מוסיפה לזה אליקריסיום. למה אליקריסיום? אליקריסיום הוא כמו אספירין.
האליקריסיום גורם לדילול דם. למה אני צריכה דילול דם? כדי שיותר דם יגיע לאזור הזה. אליקריסיום אני שמה על כל כאב. כל כאב צריך אליקריסיום. מה שמזכיר לי שיש משחה שנקראת דיפ בלו לכאבי שרירים. המשחה מכילה אליקריסיום. זה דיפ בלו עם אליקריסיום. למה אליקריסיום? כדי שתהיה זרימת דם. מי שמרפא אותנו זה הדם. הדם הוא הנפש, הנפש מרפא. וכשהוא זורם בכלילות ולא תקוע, הכל בסדר. אז האליקריסיום הוא גם לקרישי דם, הוא גם למצבים של תקיעות של כל חומר בגוף. כי ברגע שאני גורמת לזרימת דם, התקיעות משתחררת. אז גם פוליפים, הם נעשים יותר קטנים, לאט לאט, הם מתייבשים. אפשר להוסיף לתרכובת בתוך רולר, אפשר להוסיף גם קצת מור, שמור ייבש, קצת לבונה, 3 טיפות לבונה, 3 טיפות מור, 7-8 טיפות מהקופאיבה, ו3 טיפות לימון. חבר'ה, אם לא תזכרו את זה בדיוק, זה גם בסדר, הכל בסדר. לא לפחד, זה לא יקלקל את העוגה. בעיות שבפה. יש לנו את השיעול החזק. אז שוב אני אזכיר את הדיפיוזר עם הג'ינג'ר, עם האונגארד, עם הטימוס, גם על הלבנדר. אבל אם שמתם לב, אני לא הרבה דיברתי על הלבנדר ועץ הצי. ואני רוצה שאת מה שאני אגיד תעבירו הלאה. לאחרונה אני גיליתי שאמרו לנו כל הזמן שתמשו רק בעץ התה ולבנדר, עץ התה ולבנדר, עץ התה ולבנדר. אבל זו האג'נדה העולמית. הם רוצים שנשתמש בעץ התה ולבנדר. עץ התה ולבנדר, כמו ליקוריץ' וסויה, מכילים אסטרוגן. הם יהיו מאוד טובים לגיל המעבר, כשחסר לאישה אסטרוגן, הם יהיו טובים מאוד, בואו נגיד, לנשים אחרי התפתחות מינית, אבל מה שעושה אסטרוגן הוא מאיץ התפתחות מינית נשית. מרוב שהכניסו גם לגברים יותר מדי אסטרוגן, באוכל, בשתייה וכולי, אנחנו צריכים לקחת קצת אחריות ולהמעיט עם הלבנדר ועץ התה עם בנים. לכן אני קצת מורידה אותם לשוליים. גם עם ליקוריץ' וגם עם הסויה, אמרו לא לשתות חלב, לא לשתות חלב, תעברו לחלב סויה. פתאום יש לנו בנים עם ציצים. אוקיי, אז שימו לב לדברים האלה. עוד דבר שחשוב מאוד לשים בדיפיוזר למחלות חורף, כי אנחנו עצבנים ואנחנו כועסים, ואנשים מדברים איתי על בירה, נוזל לי מים מהגג, ונכנס לי מים מפה, ונכנס, אני אומר, כמה ריקשי, כמה ריקשי יש אצלכם, תרגיעו, איך אנחנו נרגיע את הריקשי הזה? אחד, עם הרגעת הרגשות, שניים, עם לבונה, עם מרווה, גם בבית המקדש שהיו מתארים, עם לבונה, עם מרווה, עם ציפורן. ציפורן גם מאלחשת כאב. והיו מתארים גם עם קינמון. קינמון, אמרתי לכם להיזהר. לא להשתמש בו ישיר, זה יכול לעשות חור על האור. אבל בדיפיוזר, הוא גורם לחימום, הוא מחמם את הגוף. אפשר גם בנעל לטפטף מעט, לפני שמכניסים את הרגל, תפטף מעט קינמון, לחסות עם ניילון, לתת לעדים להסתובב בתוך הנעל, ורק אחר כך להכניס את הרגל, כדי שיהיה לכם ברגליים יותר חם כשאתם הולכים איתם. עוד דבר שאני אגיד, כדי שלא נשכח את זה אחר כך, על קינמון, נכנסים לאמבטיה מלאה. ושמים טיפה אחת של קינמון על אמבטיה מלאה, טיפה אחת לא יותר. ונכנסים לאמבטיה, הקינמון
יסמן אתכם. אתם תקבלו נקודות אדומות במקומות שיותר חלשים בגוף. ואז אתם תדעו במה אתם צריכים לטפל, אם זה כבד, אם זה לב, אם זה ירך, אם זה... זה פשוט מסמן את המקומות שיותר קשה בהם. אז הגענו לפה, לשיעול, שוב, כל הדברים שאמרנו בדיפיוזר, וגם לשיעול אני ממליצה על אונגארד, ואני ממליצה על קופייבה, אפשר לשים בכוס מים ולבלוע, 3 פעמים ביום טיפה. אפשר גם מהג'ינג'ר, זה מאוד מרגיע. ואם זה מאוד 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 היסטרי, אז תשתמשו באנטיביוטיקה, בקף שמן. עכשיו עוד דבר שאני ממליצה בחורף, לקנות את ה-750 מיליליטר של שמן זית. אוקיי, איזה טעים זה לטבל את הסלט, שמן זית עם תבלינים. כל השמנים הם אנטי-דלקתיים. כל השמנים הם אנטי-ויראליים. כל השמנים הם אנטי-הכול. מה אני עושה? אני לוקחת את הבקבוק של ה-750 ואני מכניסה לשם 7-8 טיפות של אוריגנו, 7 טיפות של טימין, 7 טיפות של רוזמרין, 7 טיפות של נאנה. נאנה לפני מנטה, כדי שאני לא אצטרך לחשוב, אם יש לי פה מישהי בהיריון, כי מנטה מפסיק חלב אם. אוקיי? נאנה. יש לזה את הטעם של המסטיק הצהוב של אלמה, של פעם. זה אותו ריח. אני פשוט משוגעת על הריח הזה. אז אפשר לשים מכל התבלינים, אפשר לשים שם גם טיפה מהג'ינג'ר. ואז יש לכם שמן שמטבל את הסלט. תחשבו על כל דבר שהייתם רוצים לטבל את הסלט, יש אותו ב-80. ואז אני שמה כמה טיפות, ואני יודעת שמהבקבוק הזה אני מטבלת את הסלט. עוד שמן שמאוד מחסם בחורף זה פלפל שחור, זה פלפל ורוד. אפשר גם אותם להוסיף לשמן זית ואו לדיפיוזר ואו לתרכובת שאתם מכניסים לרולר. שאלות עד כאן? רציתי רק להגיד שהפרופוליס הטבעי, לא של קופת חולים, ממש אנטיביוטיקה טבעית. ו... גם הפרופוליס הוא אנטיביוטיקה טבעית, אבל היום אנחנו מדברים על השמנים. את לא תודקת, אוקיי? לשאול שאלה. פעם את יכולה לחזור על השמן, על תרכובת שהכנת עכשיו? עם הרוזמרין והכל? את יכולה לעשות כל מיני, את יכולה להכניס רוזמרין, את יכולה להכניס ג'ינג'ר, את יכולה להכניס... מה אמרתי, חבר'ה, אתם תזכירו לי, לא, אתם לא יודעים. בעירה, תהיה פה הקלטה, אז אין צורך לחזור על זה כל פעם. נכון, יש לכם את ההקלטה, יהיה לכם את ההקלטה ותעשו. אני שכחתי מה אמרתי כרגע. אמרת משהו לגבי שמן מנטה לנשים בהיריון? שמן מנטה... לא מפריע לנשים בהיריון, אבל שמן מנטה מפסיק חלב אם. אז אני לא אתן את זה, לא לאישה בהיריון בחודשים האחרונים כשהיא כבר מפתחת את זה, ולא לאישה בהנקה. אבל שמן נאנה, שזה ריח אחר לגמרי, אנחנו קצת לא מבדילים בצמח, אבל שמן נאנה זה ריח לגמרי שונה, והוא גם מפסיק צרבות, הוא גם מפסיק בחילות, כן, שמננה? כן, כן, הוא נהדר, הוא נהדר, הוא פשוט נהדר, ואפשר גם, זה מאוד טעים ננה לסלט. וכמה ביום להשתמש בשמננה? מה זה? בכמה להשתמש ביום, למישהו שיש לה? כמה שבא לך, זה שמן מאוד עדין, כמה שבא לך, ככה וככה. אני מבקשת, תפתחו יוטיוב, שייקה אופיר, ככה וככה. כמו ששאלתם את סבתא שלכם, סבתא איך את עופה את ההוגה? סבתא, איך את עושה את המרק? כמה מלח את שמה? ככה וככה. תראו, יש מרצים אחרים שיבואו ויגידו לכם, תשמעו, צריך לדייק, צריך זה. אני לא שם. אני לא שם. אני לא מפחד מהשמנים. אני כבר 30-40 שנה משתמשת בהם. עם אקליפטוס, לבנדר וזה, גם אבא שלי טיפל בנו. אז אני באמת, אני
לימדתי את זה הרבה שמנים, אין לי פחד, אני מזהירה אתכם מפני השמנים שהם יכולים להיות מסוכנים. נזכרתי, יש לנו הרבה בעיות אוזניים. מה אני עושה לבעיית אוזניים? כואבות לילד האוזניים. אין לי כאן כוס חד פעמית, אני לוקחת כוס חד פעמית, אני מטפטפת לתוכה שמן לבנדר, טיפה. אני שמה אותה ככה לאוזן. לא שמתי את זה באוזן. הטיפה נמצאת בתחתית. אני מדביקה את זה לאוזן. מה שקורה זה שאני, העדים חודרים לאוזן. אפשר לעשות את זה בשתי האוזניים בו זמנית. תשחקו כל המשפחה כמו שפעם שיחקנו טלפון עם הכוסות פלסטיק. מי שזוכר את זה עבר כבר גיל 40. גם השקדים. לא להוציא שקדים חבר'ה. יש עוד שאלה? כן. מי רצה לשאול? על הנושאים שדיברנו. אני. אוקיי. כן, כן, כן. רציתי לשאול איזשהו חידה. לשיעול שהוא נמשך הרבה שנים. אז דיברת על האבנגרד ודיברת על הקופאיבה. יש עוד משהו שהיית מוסיפה לזה, או שזה מספיק? ופשוט... בקיוזר הייתי מוסיפה את מסתיים, או לא יודעת מה. למשל, שלא דיברנו עליו, שזה שמן, זה הרכבה מדהימה שנכונה לערכה בלבד בדיפיוזר, ויש היום גם RX שאפשר לשתות ממנו, שזו הרכבה אחרת, זה נועד למערכת הנשימה, אפשר להשתמש בזה. עכשיו, שיעול יכול להיות מהרבה סיבות. צריך לבחון מאיפה. ושיעול כרוני של הרבה שנים זה שיעול אלרגי. ואני אשאל למי האישה הזאת אלרגית, או למי הגבר הזה אלרגי. ועד שהוא לא יעשה את העבודה התודעתית, אפילו השמנים, השמנים יקלו, אבל זה לא ייגמר לגמרי. זה להפוך להיות תלוי בשמן, תלוי בתרופה. אין לי שום כוונה שמישהו יהיה תלוי, מה שצריך לעשות זה עבודה תודעתית, ביחד עם השמנים שיקלו עלינו, כי השמנים מרפאים את מה שקלקלנו בגוף, והתודעה כבר לא תייצר את זה עוד פעם. אז אני מקווה שעניתי לשאלתך. אונגר, אורגנו, ג'ינג'ר, כל השמנים שאמרתי שאפשר ער, לשים אותם בדיפיוזר כל הזמן, ואת הקופאיבה כמובן. בסדר? אז דיברנו על השקדים שזה הלואה, מטרי הכל סיפרתי לכם, על שיעול דיברנו, ועל נזלת דיברנו, ועכשיו אתם. אלה שצפרו לי על מה אתם רוצים שאני אדבר. אפשר לשאול? כן. הטינטון. הוא לא שייך לנושא שלנו, זה נושא מאוד מאוד קשה. אוקיי. אני עוד לא הצלחתי לשחרר את הטינטון שלי משמנים, אז אני לא אמליץ, אני ממליצה לכם על מה שאני משוכנעת במאת האחוזים, שעזר לי ויעזור לכם. סליחה שלא עניתי לך. אני אשמח מאוד לענות. מה שכן הקל עליי. מה שהקל עליי זה אליקריסיום סביב האוזניים. פשוט okay. כל הזמן ליצור כאן זרימה של דם. כן. Okay. כדי שיהיה יותר קל. ולפעמים אני שמה אליקריסיום עם הבאלנס. זה כן מקל. Okay. אבל לא פתרתי את הבעיה. אני מבטיחה שאני אצעק בקול גדול ברמקולים לכל העולם ואשתו שידעו איך לטפל בעצמם. תודה רבה. אפשר שאלה? בבקשה, כן. אפשר שאלה? מה אפשר לכאבי גרון? אז דיברנו על כל השבנים שאמרנו שאפשר לשים אותם בדיפיוזר. אני ולאה, אם יש איזה שמנים נוספים שלא דיברתי עליהם ואתם רוצות להציע אותם, אז אני מרשה לכם. כל השמנים שבדיפיוזר ומהלימון והקופאיבה בבליעה, 3 פעמים ביום. גם מהאורגנו עם שמן זית. עוד שאלות? לא.
אני למשל, כשכואב לי הגרון, אני עושה גרגור עם ברגמוד וטויה. מדהים. את הטויה אני לא מכירה, אולי את ספרי עליו. אבל ברגמוד גם הוא ממשפחת ההדרים. והוא שמן עם איכויות יוצאות מגדר הרגיל. הוא מרגיע, הוא משמח, הוא מרענן. אז אפשר לשים מהברגמוד, וספרי לנו על הטויה. הטויה זה שמן שבדיוק היום חזר למלאי, אז חקרתי עליו קצת יותר. ואני אוהבת את הריח שלו מאוד, ואני זוכרת באופן כללי, אני זוכרת שכל פעם שהרגשתי משהו בגרון, המליצו לי לשים טיפה בכף של מים, ופשוט לגרגר, לעשות גרגור ולא לבלוע, כי הוא לא לבליעה, לירוק אחר כך, וזה ממש ממש מקל על כל האזור. ואני מוסיפה לזה גם טיפה של ברגמוט, שעם הברגמוט אני הכנתי ספרי שבקבוק זכוכית, כזה ריק של דוטרה, הייתי שמה 2-3 טיפות והשאר מים, או את הטיפות קודם כל בקצת שמן ואז בתוך המים, עם ראש ספרי, והייתי מרססת לילדים בתוך הפה. מדהים. ואני אגלה לכם עוד דבר. יש שמן מאוד יקר. הוא לא הכי יקר שיש, אבל הוא מאוד יקר. וזה קמומיל רומאי. זה השמן שאני הכי אוהבת אותו לשימוש לתינוקות ולילדים. אם זה להתקררות, ואם זה לאסתמה של האור, ואסתמה יש לנו גם בשיעול וכדומה. הקמומיל מאוד מאוד עוזר, מאוד. הוא עושה פלאים בנושא של ילדים ותינוקות. יקר, אבל היקר יוצא זול. אז אני מערבבת שתי טיפות בקף של שמן קוקוס, ואני יכולה למרוח את הילד כולו אחרי אמבטיה, אם זה לאסתמה של האור, ואם זה לאסתמה, ולתת לו להריח את כל השמנים האחרים בדיפיוזר. זה נקרא קמומיל רומאי? כן, כן. אפשר שאלה? כן. לגבי נשים בהיריון, כל השמנים מתאימים? הבנתי שהמנטה לגבי הנקה. הדעות חלוקות. ויש אנשים שנותנים אזהרות מכאן ועד לנהריה, מברצליה. אני לא כל כך נזהרת. ולמה לא? כי אני מכירה את השמנים על הבשר שלי. בסדר? מה אני לא אשתמש לאישה בהיריון? אני לא אתן לה קינמון, כי זה ממריץ. אני לא אתן לה דברים שיכולים לעורר אותה לקריזה. אני לא אמהר לשים לה בחודשים האחרונים אליקריסיום לזירוז, כי אליקריסיום יכול לעשות איזשהו זירוז, אבל קשה לי להאמין, אני סתם זהירה בקטע של אליקריסיום. אני לא יודעת, אני לא רוצה להפחיד אתכם, אני אומרת לכם, הננה נגד, לא טובה כי היא מפסיקה את החלב, אבל היא נהדרת אם יש יותר מדי חלב ויש דלקות, אז סליחה, המנטה, אז היא תעזור לי. לגודש. שאלות. כן, עכשיו גם אוריגנו, זה שמן מאוד חזק, אבל אני לא אתן לאף אחד, לא רק לאישה בהיריון, אני לא אתן יותר מטיפה אחת על כף של שמן זית, ולא אתן לאנשים 10 פעמים ביום. איזה שאלות? אפשר, חבר'ה, תנצלו. אוקיי, אז שאלה ראשונה. לילדה בת 6.5, מדי פעם מופיעים לה על הפנים ומתחת לעיניים נקודות כמו פצעים של התבגרות, הם אדומים כאלה, הם מתרחבים מתחת לעיניים, ואחרי כמה זמן הם נעלמים. מה יכול לעזור לה? אני לא ממש מצליחה להבין מה זה קורה.
הייתי אומרת לך, תעלי תמונה, הייתי לא מצליחה להבין, אז אני לא אוכל לעזור. אפשר לשאול? אבל תמיד לפצעים, קמומיל יעזור, לבנדר יעזור. גם אפשר לנסות, כי זה לא עושה נזק. מה אפשר אליקריסיום יעזור, כי הוא יתרום שם לזרימת דם שתרפא, קופייבה יעזור, אם יש שם דלקתיות. אוקיי. ושאלה שנייה, מה יכול לעזור ל... איך קוראים לזה? לא לאסתמה של העור, לפסוריאזיס. אז לפסוריאזיס בדרך כלל אני נותנת לשים על כף שמן זית. באורגנו, 5 טיפות של קופייבה, 2-3 טיפות של קמומיל, מה עוד אני שמה? אני מסתכל על השמנים כאן. אפשר לשים מהער, כי זה בעיה של האור. האור ומערכת הנשימה זה אותו דבר. שים כמה טיפות מהער ולמרוח על המקום. תודה רבה. אבל שוב, קופייבה זה אנשים... קופייבה, אני אומרת. פסוריאזיס זה אנשים מאוד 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 עקשנים. כן. לא מסכימים לעשות מודעות. זה טיפול... ארוך, מאוד קשה. אז אפילו 3 פעמים ביום, ויש סיכוי שהוא לא יסכים. אוקיי. אפשר שאלה? לא שמעתי. אפשר שאלה? כן. ילדה בת 8, שיש לה בצוואר, באור, כאילו כמו לכלוך. זאת אומרת, הלכו לרופא אור, הוא לא יודע מה זה, נתנו לה כל מיני סבונים, זה כאילו כש... זה הרגשה שצריך לקרצף את זה כל כך חזק בשביל שזה ירד לה. זה פתאום נעלם ואחר כך זה שוב פעם חוזר. זה כמו קטם כזה חום של לכלוך שלא ברור ממה זה בא, בצוואר. בוגדים בה, מעליבים אותה. היא לא מחזירה להם. מצוקה. ואיזה שמנים יכולים לעזור? ערכת רגשות, ולעבוד עם ההורים. ויש סבונים נהדרים בדוטרה. יש סבון של אוונגרד. ולא לשפשף לחזק. מספיק משפשפים לה את הנפש. נכון. מכעיס אותי. כן, כן, אבא שלה קצת עצבני. אוקיי, שימי הרבה אשכולית בסלון, שירגע. אשכולית? כן. תגידי לה, זה לא בריא, לא כדאי להחליף כבד. בוחרי, בוחרי, מה לעשות? לא קשור, תגידי לו, לא שווה, יעלה לך הרבה כסף להחליף כבד. כן. אפשר שאלה? כן. בערכת הרגשות אמרו שזה הזל מהמלאי, מה יש, איזה שמנים יש שם? יש שם, זה לא, לאה, זה לא הזל במלאי כיחידים, נכון? לא, יש גם באירופה בתור ערכה. יופי, אז יש, חבר'ה, זה לא הזל. זה לא הזל. יש לנו פיס, שזה אומר, בואו נעשה שלום בתוכנו. ואם יש לי שלום בתוכי, יהיה לי שלום גם מול האנשים סביבי. יש לנו מוטיבייט. קשה לנו מאוד שתהיה לנו מוטיבציה לצאת מהמיטה בחורף, גם לילדים. וזה עוזר לנו לייצר מוטיבציה. יש לנו פורגיב. כולם אומרים שחייבים לסלוח. אז אני אגיד לכם מה שאני חושבת, לא חובה לסלוח, לא. ממש לא. יש דברים שלא סולחים עליהם. אבל, אחרי שאני מודע למה אני לא סולח, אני צריך לסלוח לעצמי. או שעל זה שאני לא סולח, או שעל זה שנפלתי לבור, שנפלתי בו,
ומישהו היה יכול לעשות לי משהו רע. אז כשאסור לכם לסלוח, אתם לא תסבלו את הריח שלו, וזה נכון לגבי כל השמנים. כל השמנים, אם אתם לא אוהבים את הריח, אל תשתמשו בהם. בשמן שאתם לא אוהבים את הריח, אל תשתמשו. תשתמשו בשמנים אחרים. אחרי שבועיים, יש סיכוי שאתם תאהבו את הריח שלו. כי השמן מתקשר איתכם. הוא יודע יותר טוב ממני אם הוא נכון לריפוי שלי או לא. כשהשמן ממש, אני מריחה אותו והוא טוב לי, אני יודעת שהגוף שלי זקוק לו. גם את הילדים, אני שואלת איזה ריח נעים לך. ואם יהיה לנו זמן, אני אעשה לכם תרגיל. יש לנו את הקונסול. הקונסול הוא הנחמה. שוב אני אגיד, הילדים שלנו צריכים כל הזמן נחמה, כי הולידו אותם שני מטורפים. אם הם לא היו קצת קוקו, לא היו יולדים אותם, אוקיי? מהיום הראשון שאנחנו נולדים, אנחנו בכלא, עם סוערים. הראשונים זה ההורים, אחר כך זה המורים, אחר כך אנחנו כל הזמן. תחשבו, לילדים יש חיים קשים. הם צריכים קונסול, הם צריכים נחמה עם כל מה שהם עוברים. אבל גם אתם, גם להיות הורים זה לא פשוט, פתאום הבאתם מישהו שאוכל לכם את החיים. אין ברכה יותר גדולה מהילדים, אבל בכל זאת אי אפשר גם להתכחש לקושי. אני קוראת למשפחה משפחה שפה. יש לנו את הצ'יר. הצ'יר עושה שמחה. יש לנו את הפשן. שעושה תשוקה. מה מוציא את החשק לחיות? כשאין בך תשוקה, כשאין בך סקרנות לעוד משהו. ונדמה לי שחסר לי פה שמן אחד, איזה חסר לי? 2, 4, 6, כמה שמנים יש בערכה? לאה. 6. איך? יש 6 תערובות. אז עליתי על כולם. איך הערכה נקראת? רגשות? ערכת רגשות. עכשיו, מי כאן מטפל? כמה מטפלים יש פה? כמה ספרת לי? אני לא רואה את כולם. שמת אותי על מסך גדול. שירו את כל הקמטים שלי. דאון. אוקיי, כמה מטפלים יש פה? אוי, מה קרה פה? אתם ממש רוצים את זה. אני עכשיו עושה לכם תרגיל. אני מחזיקה 3 בקבוקים, אתם לא יודעים איזה. כל אחד ישאל את עצמו אם הוא בחר את זה, את זה או את זה. 1, 2, 3. אני בוחרת את הראשון, את מספר 1. כל אחד שירשום לעצמו. אחד, שניים או שלוש. עכשיו אני אגיד לכם מה אני יודעת על מי שבחר את אחד. יש לו ויכוח בתוכו. הוא לא יודע מה להחליט. הוא לא יודע מה לקבוע. הוא רב עם עצמו. למה לריב עם עצמי? כועס על עצמו, מתרגז על עצמו, מבקר את עצמו, שופט את עצמו, עד מתי? ואחר כך שהוא לא יהיה חולה? בתוכך יש דיקטטור שהורג אותך. אני רואה את החיוכים. מי בחר את 2? או שהוא איבד מישהו בחיים, או שהוא מאוד נוסטלגי ולא גומר להתגעגע לאימא שלו, או שהוא כל הזמן נעלב מהילדים שלו, אבל הוא כל הזמן עצוב וקורבן ובאבל על החיים שלו, והוא צריך נחמה. מי בחר את 3? לאה. תראו כמה היא נראית לכם נינוחה. היא נראית מאושרת,
הכל בסדר, ויכול להיות שכל זה נכון, אבל יש משהו שהיא לא סולחת אליו. יש מישהו שהיא לא סולחת. מכירה את המישהו הזה, לאה? אוקיי, אני מרשה לך לחשוב יומיים. את תמצאי אותו. זה יכול להיות נושא, זה יכול להיות, אפילו שאת לא סולחת למדינת ישראל, גם זה יכול להיות. ראיתי כן? ראיתי כן. לא? אוקיי. כן או לא? לא וכן. לא. כן, לא, לא. אוקיי, מי עוד בחר את השלישי ומצא את עצמו שם? אני. אוקיי. גם אני. גם את, כן, כן, מירה, גם את צריכה לשלוח, תקני הרבה אשכולית, תפטפי לו על הראש. אוקיי. אני בחרתי את שלוש. אוקיי. מה היה? יכול להיות שתקנו את השמן, ואתם לא תוכלו לסבול את הריח. עד שלא תכתבו 5 עמודים על הכעס שלכם. עד שלא תגיעו למקום של השקט הפנימי שלכם. ורק אחר כך תוכלו לאהוב את הריח, כי אתם מסכימים לסלוח על עצמכם שנתתם לפגוע בכם. כי זה הכי מכעיס, שנתתי לפגוע בי. אוקיי, אפשר לעשות שעתיים כאלה של איפונים. זה נכון לגבי ערכת רגשות, זה נכון לגבי כל השמנים. כל השמנים. שכשאני מבין מה התכונות שלהם, אני יכול להבחן את האנשים לפי התכונות שלהם. אני מבינה למה הבן אדם צריך את השמן הזה. אז זאת אומרת, כשאתם רוצים להתאים לאנשים שמנים, שימו להם מספר שמנים על השולחן, בלי השם של השמן למעלה, ותבקשו מהם לבחור. גם אם אתם לא יודעים מה לשים להם בדיפיוזר, או לא יודעים מה לשים להם ברולר, תסמכו על הנפש שהיא תבחר לעצמה את השמנים הנכונים לה. השמנים זו הדרגה הכי גבוהה של הטיפול הטבעי. השמנים הם התדרים, גם צבעים הם תדרים, גם מוזיקה זה תדרים וכדומה, אבל השמנים זה תדר. השמנים באו מהפרח או מהעלה או מהגזע או מהשורש, מכל חלקי הצמח. יכול להיות שמצמח אחד יש 5 סוגי שמנים. המטרה שהקדוש ברוך הוא שם אותם, זה אחד כדי לשמור על מערכת החיסון של הצמח. 2 כדי לאפשר לצמח לתקשר. אתם יודעים שאתם מסוגלים לדבר עם צמחים ויש להם תגובה אליכם. הצמחים גם מדברים אלינו, הם מדברים עם הריח שלהם. הריח של השמן גם, של האתר של הצמח גם מבריח אויבים. הוא גם מאפשר לו להיות סרסור ולהזמין מאהבים. האתר הוא כוח. הוא כוח הכי גבוה, אם יש לנו אש, אדמה, אוויר, מים, הגבוה ביותר זה האתר, זה שאנחנו לא רואים אותו. עכשיו אני רוצה להגיד לכם, כל בקבוק כזה הוא אתר, אני אבטח אותו, בשלושה ימים הוא יתעדה. אבל אני אגלה לכם גם, אם הוא מסוכן לכם, או למי שאתם משתמשים בו בשבילו, השמן יתעדה גם עם הפקק סגור. אם אתה לא צריך את השמן, השמן יברח מהבית.
לכן אני מאוד סומכת על השמנים. אני לא מפחדת מהם. יש להם שיחה איתי. הם מתאימים את עצמם אליי. הם לא מבקשים ממני להיות מאוד חכמה, הם רק מבקשים ממני להיות בן אדם, זהו. בהירה, מה היה השמן מספר אחת? עכשיו אני צריכה להיזכר. מה אמרתי עליו? אמרת שמבקר עצמי... פיס. נכתבת שפיס. הוא היה פיס. אז אם אני צריכה שלום פנימי, אז מה יכול להיות שם? בלגע. תודה. זה מריבות עם עצמי. תקשיבו, רוב המריבות שלנו זה עם עצמנו, לא עם אחרים. אנחנו עוברים למריבות עם אחרים כדי לשכוח את המריבות שלנו עם עצמנו. למידת מודעות אמיתית מאפשרת לנו להגיע לשלום ואחווה שלי, איתי ועם עצמי. זו מודעות. בעירה, אפשר לשאול שאלה בנוגע למחלות חורף? לחזור לזה שנייה אחורה? אולי תנפצי לי איזשהו מיתוס. נכון להיום, אני מכירה שבתינוקות מותרים שמנים של אקליפטוס רדיאטה, רווינזרה, לבנדר והדס החל מגיל חצי שנה. אלה שמנים שאני מדריכה תיסוי תינוקות בין היתר, ואלה השמנים שאני נותנת לאימות כשיש לתינוקות נזלת או גודש באף ודברים כאלה. עכשיו, מה שאת סיפרת הדהים אותי, כי אלה שמנים שבכלל לא ידעתי שאפשר לטפל במחלות חורף איתם, רציתי לשאול אותך מה דעתך על הגיל המינימלי שאני הבנתי שמותר להשתמש בנניח הדס או... רווינזרה הבנתי שמגיל הדס. הדס הוא מאוד עדין, והדס הוא שמן שמאוד טוב למודעות עצמית. אוקיי. מאוד טוב להריח אותו, ואתה פתאום מתחיל להכיר את עצמך. אז אפשר, זה נהדר לתינוקות, כדי שלא יתחילו לפתח כל מיני קשקשים בפתח. יחד עם זאת, או בנפש. יחד עם זאת, התפתחנו, ויש לנו את הרכבות של דוטרה, של השמנים ה... של הרגשות, שאני קניתי לכל הנכדים שלי שיהיה להם את זה מראש, שיהיה להם את זה ליד המיטה. זה חוסך פסיכולוגים אחר כך ומטפלים, זה נהדר. לגבי אקליפטוסים, יש לך למשל את הער. הער הוא הרכבה של ארבעה סוגים של אקליפטוס. הוא מאוד עדין, אבל אני משתמשת בו גם כן, אני שמה אולי שתי טיפות על רולר של קוקוס או טיפה על קף של שמן, ואני יכולה עם הדבר הזה למרוח את כל הגוף. אני יכולה גם לקחת את הקרם של התינוק. בשבוע הזמנתי מדוטרה את הקרם לתינוקות ואת השמן לתינוקות וסט כזה יפה לתינוקות, ואני יכולה גם לקחת קרם רגיל ולהוסיף לו. אני גם מאוד אוהבת קרם לא של דוטרה, קרם שנקרא טראומיל. טראומיל הוא קרם הומאופתי. אז באמת, לאסמות של האור, לגירויים באור, אני משתמשת בו, כי הוא גם כן מטפל רגשית, אני מוסיפה לו מהקמומיל. תראו, קמומיל לוקח בכיס את כולם ביחד. אני רוצה רגע לשאול משהו על טראומיל. תשאלי. אם אני צריכה לשים משהו, אם אני צריכה לשים טראומיל ואין טראומיל, יש משהו שאפשר לשים במקום? תקשיבי, משהו שתשימי במקום יעזור פחות, אבל לא, לגמרי לא יעזור. מה? לא יודעת, איזה קרם יש לך בבית? קרם או שמנים? אני חשבתי על... על מה? על שמן, לערבב משהו, איזה שמן או משהו עם שמן קוקוס. אז אמרתי, אפשר להרבב עם שמן קוקוס, אפשר להרבב עם קרם שיש לנו בבית, אפשר לקנות את הקרם שאני אוהבת לקנות בדוטרה וקרם אבוקדו. סיפרתי לכם על המשחה של הדי בלו, היא מאוד עדינה ומאוד כיף. רגע, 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 רגע. שנייה, שנייה, סימה. אני אהיה איתה.
הדי בלו זה משחה שמשחררת שרירים, שהיא טובה למשחרר. אני מכירה אותה, אני מכירה אותה. ושפעת, סימה, את מדברת איתי. סליחה. בשפעת, כל השרירים שלנו פרוסים, אז חשוב שיהיה לנו את המשחה של הדי בלו. אני או לאה, אם יש לכם לידכם, תרימו אותה. עכשיו, את הדי בלו יש גם בסטיקר. אז המשחה היא עם אליקריסיום. הסטיקר הוא עם קופייבה. אז הרבה פעמים אני משתמשת עם זה וזה ביחד. עכשיו, מישהי שאלה אותי פה, על כמה טראומיל את לוקחת? אז בואו נגיד, אם אני לוקחת בערך כפית של טראומיל, או חצי כפית של טראומיל, כמה שאני צריכה, אני אשים עליה טיפה אחת שמן ארומטי. או על כפית שלמה, שתי טיפות של שמן ארומטי. זה מספיק. ולמה אני אומרת אחרי מקלחות? כי הנגבוביות יותר פתוחות, מספג יותר מהר. למה זה טוב טראומיל? למה זה טוב, מה? טראומיל. טראומיל זה... זה כמו שכרי פרחי בח. זאת אומרת, הוא מטפל רגשית. למרות שזה קרם, זה טיפול רגשי. אני רוצה רגע לשאול אם הטראומיל ג'ל דומה לטראומיל קרם, אם את יודעת את ההבדל ביניהם? אני דוברת על טראומיל קרם. אוקיי. לא על משהו אחר. זה טראומיל שיש בבתי מרקחת, נכון? נכון. בהירה, אני יכולה לשאול משהו? כן. הייתה לי פריחה בידיים איזה שבועיים ועם גירוד מאוד חזק, והיה לי שמן סנדלווד, והחלטתי לשים אותו על הידיים. תקשיבי, זה תרופת פלא. זה נעלם לגמרי, ואין גירודים ואין שום דבר. את יודעת למה? לא. תקשיבו. לפעמים יעזור הסנדלווד, לפעמים יעזור משהו אחר, ואם היא אומרת לי שהסנדלווד עזר לה, אז אני משערת ש... מי שתומך בה, אכל לה את הלב. האיש שצריך לתת לה הכי הרבה ביטחון בחיים, ולתת לה את כל מה שיש בו ויש לו, פגע בה. ואז היא לקחה את הסנדלווד, שהסנדלווד מקרקע אותנו, לכל מי שקשה לו לישון. סנדלווד, וטיבר, פצ'ולי, זה שמנים שכדאי למרוח אותם על כפות הרגליים. לשים גרב וללכת לישון, זה נותן לנו הרגשה של קרקוע, הרגשה של ביטחון. כשכפות הידיים כואבות לנו, מגרדות לנו, מישהו פצע לנו את הלב. הייתי צריכה סנדלווד כדי לקבל עוצמה, להיות גזע. אוקיי, עוד שאלות? אפשר עוד לשאול? אם הקופייבה לא עזרה לאף סתום וקשה לישון, מה אפשר עוד לעשות? דיברתי על זה, הקופייבה, תשימו אותה ככה מסביב. שמתי קופייבה. ויהפוך את זה לנוזל. אבל זה לא עזר, מה עושים? עבודה תודעתית ועושים עוד יותר, ושמים בדיפיוזר אר, ושמים אורגנו, ושמים ג'ינג'ר, ושמים אונגארד, ואולי בלנס על החזה. אני יכולה לשתף שאנחנו אצלנו מאוד מאוד רוזל. ולכתוב, לכתוב על השקרים. לכתוב על הדברים שלא סיפרתי. אוקיי. פשוט, על כל הדברים שאני מסתיר, וזה כואב לי, כי אם לא היה כואב לי, לא היה קורה לי כלום. אוקיי. למה כתוב את עשרת הדיברות? כל עשרת הדיברות רק בשביל שלא נהיה חולים, זה הכל. זה הכל. תודה. רציתי רק להגיד לנזלת אצלנו, אני התרגלתי בבית, למרוח את התערובת זנג'סט, שהיא תערובת למערכת העיכול. פשוט למרוח אותה על כל האזור הזה של האף,
וזה עובד מצוין אצלנו. מדהים. אז בואו נדבר על זנגס. אני רוצה אתכם על זה שצריך, דיברתי אתכם על זה שצריך לשים בעורף, בסינוס האחורי, גם הפייבר. את הזנגס אני שמה גם בסינוס האחורי, כי הוא הסינוס ששולט בקיבה, ממנו הכל עובר לקיבה. דבר שני, נזלת גם תספר לי על בכי. לא רק על שקרים, גם על בכי. שאני עצוב ורע לי בנשמה, יש שיר כזה. כשאני בוכה על משהו, הדמעות לא יוצאות מהעיניים, הם יצאו דרך האף. אז כשאני בוכה על הצרות שאימא שלי עושה לי, הנזלת תהיה מבכי על אימא, או מבכי ממה שאימא עושה לי. היא תהיה קשורה לקיבה. ואז זה יעזור לי. עכשיו, הילדים תמיד ישקפו את אימא שלהם. ומה עם אבא? אז מה שיתאים לאימא שלהם, יתאים גם לילדים שלה. אוקיי? אולי את תתחברי לזה, לאה. מה עם אבא? אבא זה דבר מאוד מאוד חשוב. הוא אמור להיות עמוד שדרה. הוא אמור להיות תומך. הוא אמור להיות הסלע של הבית. אבל אם הוא פוגע באלוהים שלי, אז הוא רע. מי שהביא אותנו לעולם זו אימא, גם בהלכה, גם בתורה. יש לכבד את האישה. ותעזבו את זה שיאללה, אני צריך לכבד את אשתי. אל תהיה פרייר. כבד אותה כי אתה רוצה ילדים בריאים. אני רוצה לשאול אתכם, מי מסכים שיגידו משהו על אימא שלו? מה יעשה גבר למי שיגיד אימא שלך 1, 2, 3? איזה עוצמות מופעלות לתקיפה? בתודעה של ילד, אמא הביאה אותו לעולם, גם אם הוא לא יגיד לכם את זה, לא ידבר את זה. אמא הביאה אותו. פגיעה באמא באוטומט משתקפת בילד. אם יש בעיות בתקשורת בין אמא לאבא, הילד יהיה עם הפרעות קשב. 13 במדינה הפרעות קשב. אם לאימא אין כוח, הילד יקבל חום. אני אומרת, אימא, תפלי בעצמך, תפסי כוח, כי אבא נולד להחזיק את אימא על כיסא מלכות, כדי שלילדים שלו יהיה טוב. כדי שהוא יהיה מאושר, כי מה יכול לכאוב להורים אם לא משהו שקורה עם הילדים? לא יכול לכאוב משהו אחר. מה שקורה לי לא נורא, אבל יקרה לילדים זה נורא. על זה נאמר, אבות אכלו בוסר ושיני בנים תיכנה. זה גם אמאות אכלו בוסר ושיני בנים תיכנה. שלא חושבו שאני חושבת שנשים יכולות לעשות מה שהן רוצות ובמרבה. אבל הילדים לא צריכים לראות פגיעה של אבא באמא. ולא של אף אחד באמא. ילד ישקף את אמא שלו קודם כל. סליחה גברים, אני פשוט אומרת את האמת שאני יודעת. עוד שאלות? לא, לא, אז הידע שהעברתי היום לא נמצא בספר שלי. בספר שלי יש רק תודעה, אבל לכל מי שיש את הספר שלי אני עוזרת בהכל.
יש כאן שאלה בצ'אט על הרטבה, ילד שמרטיב. ילד שמרטיב זה ילד שיש עליו הרבה מאוד ביקורת, הרבה מאוד שיפוט, יורדים עליו כל הזמן, אולי על אמא שלו, מקפקפים אותה, מקפקפים אותו, והוא ישתין, וטוב שהוא משתין, כי הוא משחרר את הפחד שלו. השתן, עם השתן אנחנו משחררים פחד. אל תגערו בילד שמרטיב את המיטה. אל תבזו אותו. אל תכעסו עליו. לא קרה כלום. אפשר עוד שנתיים להחליף מזרון, והוא לא ילך לאוניברסיטה עם מכנסיים רטובות. אל תדאגו. אבל שימו ערכת רגשות. תשאלו את עצמכם, איך אני מתייחס אליו? האם הילד הזה מפחד שיגידו עליו משהו רע? בבית, בבית ספר, בכל מקום, זה בדרך כלל הולך ביחד. את מעלה לגמרי את הפה. מה זה? מישהי הגיבה לי? מישהי אמרה שהיא מסכימה איתך. אוקיי. עוד שאלות? אני לא שומעת אותך ממית, עשי, תצאי ממיות. לגבי צרבת. לגבי צרבת, יש את הננה. ויש את הזנגס. יכול להיות שבזנגס יש גם ננה. אבל אנחנו יכולים פשוט למרוח באזור של הסולר פלקסוס, באזור של הקיבה שזה בצד שמאל מתחת לציצים, למרוח מהזנגס, להריח את הזנגס, אנחנו יכולים לקחת טיפה בכוס מים 3 פעמים ביום. אנחנו צריכים לשאול את עצמנו למה אנחנו חושבים שאמא שונאת אותנו. רק מי ששונא את עצמו יכול לשנוא אותנו. קדימה. עוד שאלות? יש שאלה. בבקשה, סיוון? כן. אני רוצה לשאול אותי שאלה בלי שאני אראה את הפנים שלה? אני קצת חשוך אצלי, אני אראה, אני מקווה שתראי. אני לא, או, יופי. גם חשוך, אני רואה שאת... החשוך, כן. את אמרת משהו לגבי בעיית קשב? מה זה קשור לאימא? את יכולה לומר שוב? אימא ואבא רבים, אין להם תקשורת. לא מקשיבים אחד לשני. למה שלא יהיה לו בעיית קשב? הבנתי. עדיף שיתנו ביתה אחד לשני ויגורו בשתי דירות. אז מה, אם זה הורים גרושים, אז מה? אז הילדים יהיו תמיד עם בעיית קשב, או שיהיה להם יותר קל? לא. הם צריכים לדעת שלאימא שלהם יש נחת, יש שקט. זה הכל. מה יש לה? יש לה נחת, יש לה שקט. אין לה הפרעות קשב עם עצמה, ואין לה הפרעות קשב עם בן זוגה. זה הכל. בעירה. לעשות תודעה תודעתית, ולהשתמש בהרבה שמנים מרגיעים. מי מרגיע? מיורן מרגיע. יש שאלה. בלנס מרגיע. התפוזים מסמכים. יש לכם את ערכת ילדים, שיש לכם את הכוח ללמוד. את הכוח להרגיש חזק וגיבור. אמא והילד, תשימו ביחד. יש לנו את הפאסט טנס, דיברתי עליו בהתחלה. שהפאסט טנס מאוד מרגיע. אני רוצה לשאול אותה על... לא שומעת. ברוריה, את שאלת משהו? לא, אני רוצה לשאול, אפשר? בבקשה. לגבי גידולים קטנים על הצוואר, קוראים לזה פפילומה. יש לך איזה מידע? פפילומה על הצוואר? כן, הצוואר וקצת למטה, בכתפיים טיפה. הפפילומה הגיעה כבר לצוואר, מצוואר הרחם לצוואר? למה צוואר הרחם? לא, זה גידולים של אור, לא... זה לא פפילומה. ככה הרופא אור אומר. ככה הרופא, טוב, בסדר, תשלחי אותה בחזרה לאוניברסיטה ולספרים של הפתולוגיה. אוקיי, את מדברת איתי על סרח אור. כן, כן. סרח אור זה לא פפילומה, זה סרח אור.
ואיפה הוא גודל? בצוואר, באזור ה... ומסביב טיפה, כאילו... אני רוצה להגיד, לכם, חבר'ה, שחונקים אותי, ולא מאפשרים לי להגיד את כל מה שיש לי להגיד, אבל יש לי הרבה להגיד עליכם. לא תמיד, אבל הרוב, מה שעוזר זה מור. שמן מור, לשים על זה. לאה, את זוכרת עוד משהו? או אני? אז מור, הוא פשוט מייבש. שמן מור של דותרה? כן. וזה יוריד אותם? מור ונאולי. מור ונאולי ביחד, כן, בעזרת השם. חבר'ה, בלי תודה, אין לי שום התחייבות. יש שמנים שאסורים למי שיש לו חוסר באנזים GSPD? שאלה קשה ויפה. אם נסתכל על הרשימה של ה-GSPD, אנחנו לא נשתמש בצמחים, אבל אין שמן פול, למשל. אין שמן שהוא K300. מה עוד את יודעת ש-G6PD רגיש לו? אני לא שומעת אותך, את על מיוט. יוד, כפול ברור ויוד. גם יוד. אין לנו שמן שמביא יוד. ואם אני טועה, שמישהו יתקן אותי פה, אין לי. הלוואי שהיה משהו בטפטוף שאני יכולה להוסיף יוד. וגם את זה אני יכולה לבדוק עם הבדיקת ששמים טיפה ולראות את התגובה? בוודאי. הכל אפשר לבדוק עם הפאץ' טסט. תודה. ותעשו את זה תמיד, חוץ מזה ש-G6PD לא תמיד, כל מי שיש לו את החסר באנזים הזה, לא תמיד רגיש להכל. הוא רגיש לשניים, שלושה דברים מה-20 שאפשר להיות רגיש להם. הוא לא יסבול את הריח. תעשו תמיד את האבחון דרך הערכה. הוא לא יסבול את זה. מה עם ילדה שנקייה? מה זה אומר ילדה שנקייה? אני לא שומעת. היא פשוט מקיאה, אין שום סיבה מיוחדת. עסקה, את מדברת איתי עם מסך שחור? בטח בגלל זה אני לא מבינה אותה. ילד שמקיא, יש סיבה לזה. ילדה שמקיאה, יש סיבה לזה. מה היא מקיאה כל הזמן? בחודש. מה? פעם בחודש היא מיוחדת ממתקים וכל מיני חטיפים וזה, ובלילה היא תקי. זה לא ילדה שמקיאה, זה כשהיא יכולת יותר מדי מקיאה. אבל אם את אומרת לי שהיא מקיאה מממתקים, אז יש מישהו שאוהב אותה וגם מחטיף לה. זאת אומרת, שמישהו שאמור לאהוב אותה מתעלל בה. שימי לה ערכת רגשות, peace, forgive. לא, זה מישהו שאני מטפלת בה, אבל לא נראה לי שזה המצב. אוקיי, חפשי מי אוהב אותה וגם מחטיף לה. איך אהבה? בביקורת? איך אהבה קיבלה אצלה קונוטציה של משהו רע? שצריך להקיא אותו. שצריך לבלוע אותו, לבלוע אותו, לבלוע אותו עד שמקיאים אותו. אני אפילו יאמר על, ניצול מיני. ממש לא שמה. אוקיי. ביקרה, לפני שאת מסיימת, הייתי רוצה להגיד כמה משפטים בודדים. הלכת כדי לי מתי? אני אתן מקום לעוד שאלה. דלי, את רוצה לשאול, אבל את על מיוט. אני לא שומעת אותך, מאמי, תורידי את המיוט. תפתחי את המיקרופון שלך.
כן, לא יודעת למה הוא נסגר. אני רוצה להגיד שהשיעור היה כל כך מדהים ומרגש, והנושא שהכי ריגש אותי זה קטע של ילדים. אני שומעת, אני רואה סביבי שיש הרבה ילדים שהם בוכים, בגן יש הרבה אלימות, מרביצים. אז לפי מה שאני מבינה, שזה בא כנראה מההורים, שהאימא כנראה לא מקבלת יחס הכי טוב מבעלה או לא יודעת מה. אז מה עושים? אני שומעת הרבה. שימו שמנים, תעזרו לאנשים לשים שמנים בדיפיוזר. עכשיו נגיד בן אדם לא רוצה לקנות את כל השמנים שאני קונה. יש לי עשרות. אני שומרת את הבקבוקים הריקים. מה שאני עושה, נאמר, אני מכניסה 10 טיפות טונגרד, 10 טיפות תפוז, 10 טיפות אשקולית, 10 טיפות ער, 10 טיפות בל, אני נותנת להם לשים, הבקבוק הזה שהכנתי להם, אני נותנת להם לשים במבער, או בכלי שהם ירתיחו את המים, לשים 10 טיפות, כשהם יושבים ליד הטלוויזיה, להרגיע את כל המשפחה. גם בגני ילדים, שימו את זה, גם הגננות הדבניות, מסכנות עכשיו עם כל האזעקות, אלוהים ישמור. יש לנו גם חורף, יש לנו תקופה לא פשוטה פה, תעזרו עוד לאנשים להירגע. עוד הפעם מה לשים בבקשה? וואלה, כמעט תקשיבי לכל ההרצאה, את תמצאי עוד 10 לשים. אז אמרנו, העדרים מאוד חשובים, האשקולית לכעסים, התפוז, הברגמות שליה הזכירה, הער שפותח את האוויר, פותח את השאיפות, הבלנס שמרגיע את הלב, אפילו את הדפיקות לב, הוא מרגיע. האונגארד שיש בו הרבה דברים ממש ממש טובים שקשורים בשמחת חיים. ועוד לא אמרתי לכם את ה... דברים מערכת הרגשות, כי בזה אתם תתאימו לאנשים לפי מה שהם צריכים, או שתעזרו להם לרכוש את כל הערכה. אבל בהחלט אפשר להכין לבן אדם בקבוקון, ויש גם עוד דבר בדוטרה, אפשר לקנות בקבוקונים קטנטנים, כדי לתת לאנשים דוגמאות. אז אם אני קונה לי שמנים וקונה את הבקבוקונים הקטנים, ואני יכול לתת דוגמאות, חברה יתת. שישלמו לכם על זה, תיקחו על זה 20 שקלים, 30 שקלים על דוגמית, כי זה, השמנים הם יקרים, אבל הבן אדם ייקח והוא ישים לעצמו, הוא ירגיש שהוא נרגע, ואז אתם תשלחו אותו לקנות לעצמו. מה שאנחנו צריכים כדי להיות בריאים, זה באמת להגיד לעצמנו את האמת, לא לתייח, פיתיח נופל בחורף. להיות שלמים עם עצמנו, לסלוח לעצמנו, לכבד את הזולת, לכבד את הילדים שלנו, כי אנחנו רוצים שיהיה להם טוב. ואנחנו בתקופה שזה קשה כל זה, אז יש לנו עזרה. יש לנו עזרה של השמנים, אם אתם תקשיבו להקלטה, תאמינו לי שאתם תזכרו גם בכל מה שאני שכחתי שאמרתי. אוקיי, לאה, אני, יש משהו שהייתם רוצות להוסיף? היה מושלם. מדהים. ואם הילדים לא יכולים להריח את הריח הזה. אז לא לשים, לא לשים. אם מישהו בבית לא יכול להריח את הריח הזה, לא לשים, לחפש שמן אחר. הוא ימצא את הריח שהוא אוהב. השאלה היא משואלת, היא לא יכולה כי לא רוצה, לא יכול כי אין לו את היכולת. שם לדוגמה, אני שם על הנכס שלי, יש לי ערכת המשפחה, אני שם על הילד מצונן בדיפיוזר, ואמא שלו מתחילה להקיא, היא לא יכולה להריח. אוקיי. כל שמן. איזה שמן שמת לה בדיפיוזר? מערכת המשפחה. איזה שמן מרקת המשפחה? כרגע אין לי אותם לידי, אבל אני מערבבת. כמו שאמרת פעם שעברה, שמעתי אותם. אז זה ירבוב שלא מתאים לה. תקחי את ערכת המשפחה. ותני לה להריח אותם. תשאלי אותם מה נעים לה.
ואם כלום לא נעים לה, מה, איפה הבעיה? אם כלום לא נעים לה, היא סבלה מאוד בחיים שלה, מהרבה מאוד אנשים. אוקיי, גם יכול להיות. ואת צריכה לחפש שפנים נוספים מעבר לערכת המשפחה. ועוד דבר, אם היא לא מוכנה להריח שום דבר, היא לא אוהבת שמשפיעים עליה, ואת כנראה מנסה להשתלט עליה. שהיא תעשה מה שאת רוצה, כי את יודעת איך לטפל בילדים, אז היא חוטפת את ג'ננה ואומרת לך, אל תשפיעי עליי. לא, היא יודעת, היא מרוצה מזה, כשאני שמה לילדים שלה, זה שני ילדים קטנים. כשאני שמה להם בחדר, הם קמים בבוקר כמעט בלי סינון. מדהים, אבל היא לא סובלת את זה. אז היא לא יכולה להיכנס לחדר ברגע שאני שמה, לא יכולה להיכנס לחדר של הילדים. אז היא לא נכנסת בלילה לחדר של הילדים בגלל הריח? בגלל הריח, אז אני אומרת לה, אני אקום, העיקר שילד יקום ברגע. נדה, אוי, איזה יופי, אז אם היא תוכל להריח, היא לא תוכל לישון. את פשוט לא הבנת הצגה. זה פשוט משתלם. היא לא יכולה להריח, עד כמה בלילה. לא, זה בגלל שאני רוצה, בגלל שאני רוצה לשים לילדים, וגם היא רוצה לשים לילדים. לא שהיא לא רוצה, אבל היא קשה לה. אז את תקשיבי בהקלטה למה שאמרתי, כי קשה לך להקשיב למה שאמרתי, אוקיי? משתלם לה, לא יכולה להריח, כי יש לה חמות מדהימה שקמה בשבילה בלילה. תמשיכי, יעבור לה. העיקר שאת עושה טוב לילדים. אפשר לשאול על הפפילומה, בבקשה? על הפפילומה משהו. פפילומה משהו. לא, לא. פפילומה. לא משהו, הפפי הזה. הפפי שלה לא משהו. תקסימו. הפפילומה זו המצאה שמוציאה אותי מדעתי. כל בחורה שנייה אומרים לה, יש לך פפילומה. במה שאני אומרת, לא להתרג מזה. בטח שמי שלא קיבלה את החיסון לפפילומה אין לה מה לפחד מזה. מי שקיבלה את החיסון לפפילומה ליבי ליבי עליה, אבל פפילומה לקחת לטפטף על האצבע ולהחדיר לצוואר הרחם או למרוח על השפתיים התחתונות את הקופייבה. הצלתי הרבה בנות מחיתוכים, צריך לחתוך לה חלק מהרחם כי יש לה פפי. לא! קופייבה. כן. כל גידול, כל סרטן, כל גוש שומני, קופייבה ולימון, כל שעה, כל שעתיים, ואתם תברכו אותי ואני מבקשת שתשלחו את הברכות. מה שמגיע, מגיע. אני רוצה להגיד תודה רבה שאני פעם ראשונה בזום אצלך ונהניתי מכל רגע. תודה. למדתי המון ואני מאוד אשמח לבוא ללמוד אצלך מודעות. בכיף. בכיף. תתחילו מלרכוש את הספר, זה יעשה לכם כבר, וואי. איך הספר נקרא? אז רגע, שנייה, לפני ש... עם גמליאל, סוד מסיח הנפש. אז בואו נסכם כאן, גמליאל ממש... אני רוצה להגיד פה. כמה דברים שיסמכו אותי, אז ובזה אנחנו נסכם את הערב הזה. אז קודם כל, העונג גדול לשמוע אותך, תראי כמה זמן אנחנו ביחד, ואני בטוח שעוד שעתיים שלוש לא יספיק לנו. אני לא ספרתי. אבל אני רוצה להגיד פה, דיברה לפניי דליה, בדיוק על הילדים. כן. ואני אומר, ואני חייכתי בחיוך רחב מאוד, כי זה בדיוק הנושא שבאתי להגיד לכם, הרצאות הבאות עם בעירה, היא בדיוק על ילדים עם צרכים מיוחדים, על ילדים עם התנהגויות, אנחנו כבר מבשלים פה נושאים, הם לא אומרים לי מה הם מבשלים, אבל הם מבשלים. שנייה, רגע, בעירה, שנייה אחרת. זה בדיוק היופי בעירה. הכל מוקלט. מה היופי פה? שאנחנו עובדים בצוות. יש לנו אני ולאה ובעירה. כל אחד
טוב בנישה שלו, וכל אחד כמוני ככה לומד לאט לאט, או לפעמים אומרים את מה פתאום, חצי שנה אתה כבר, וכבר מתחיל לייעץ. הכל בזכות המנטורית שלי, מנטורית בעירה. אז בזכות הספר שלה, אני אספר לכם בעשר שניות, אני יום אחד הייתי לפני 3-4 שנים, ישבתי אצלה עם 3 ספרים שהבאתי, הספרים בתחום הזה של הרגשות ותודעה, וישבתי איתה עם הספר שלה, וחקרתי ובדחתי, ולא, לא נמאס לה, פשוט נענה לי ככה לשבת, נענה לי ככה להמשיך, וזה הרבה יותר מספר. כתבתי פה בצ'אט את המספר שלי, כל מי שמתעניין בספר, יכול לכתוב לי, יש לי דוגמאות של הספר, בעשרות ממליצים. זה באמת, ספר זה החלק הקטן של כל הסיפור הזה. הקורס זה סיפור ענק, אבל הספר זה החלק הקטן. זה בערך אורך חיים, זה דרך חיים. תראו, איך היא דיברה היום בערב? על כל בעיה קטנטונת, הלכה ישר לשורש, ישר לאבא, אמא, יחסים ביניהם. השמנים זה רק עוזרים לנו, זה רק כלים. אז בעירה באמת תודה רבה, ובעזרת השם, אני מקווה שנראה אתכם בפעמים הבאים. אז כל אחד כבר מתחיל לכתוב לי גם בפרטי אני רואה, אז כל אחד שמבקש סרט, את הסרט, ההקלטה, שיבקש מאותו אחד שמגיע דרכו. במקרה שהוא לא זוכר אם בא מהוואטסאפ הזה או מהפייסבוק ההוא, אז ידבר איתי, או לא יודע אם מישהו אחר מהקבוצה פה בינינו כאן, נשאל את השאלות הרלוונטיות, ואז לפי זה נדע איפה לאן לבנות אתכם. תודה רבה לכם. אפשר שאלה קטנה מבעירה? עד מרקטנה. אני סיימתי, תודה רבה לך כולכם. בעירה אפשר שאלה? תודה רבה גם ביאל. תודה. מקרב לב. תגידי, בעירה, את לא ממליצה לעשות חיסונים לילדים? אנחנו לא נכנס לזה, בואו נסכם את זה כאן, חבר'ה. אני חושבת שהבנת ממה שאמרתי, תשמעי את תחילת ההקלטה, אני לא יענה על זה שוב, אוהבת אתכם, נהניתי אתכם, ביליתי אתכם, ועוד נבלה, עוד נבלה. תודה, מדהימה. תודה רבה. תודה רבה, בעירה, תודה לכולם. תודה רבה. למי ששאלתי בפרטי, תעשו מצווה, תנו לי בקשה לפני שהצ'אט נסגר. יש כל מיני אנשים שכתבו לי, ועניתי לכם. יש חלקם גם כתבתי לכם הערה, אז תנו לי. תודה רבה לכולכם. בשורות טובות. תודה, בעירה, היה מרתק. לכולנו.